מתכבד לפתוח את ישיבתה השבועית של הממשלה, אדוני ראש הממשלה, בבקשה. בימים האלה אנחנו גם עדים לניסיונות איראנים לפגוע בישראלים ביעדים שונים בחו"ל. זרועות הביטחון של ישראל פועלים כדי לסכל ניסיונות פיגוע עוד בטרם יציאתם לפועל. אנחנו נמשיך לפגוע בשולחי המחבלים ובשולחי שולחיהם. הכלל החדש שלנו, מי ששולח משלם. לצד זאת אנחנו פנינו לאזרחי ישראל בעזרה להימנע בעת הזאת מלטוס לטורקיה אם זה לא הכרחי, בדגש מיוחד על איסטנבול. הסכנה שם עדיין גבוהה. אני קורא לאזרחי ישראל לגלות אחריות אישית ולשמור על ביטחונם.